תפילת השלום, כתבה ריקי זקן. אלי הטוב, גלה לי בחלום, גלה מתי יגיע השלום. תן לכל פרח ידיד שיבוא וישקה, ואת הקוצים סביבו ינקה. ברך כל ידי טוב אשר בא לבקר, אפילו שבחוץ קר וקודר. אלי הטוב, ברכת כל פרח בצבע וריח לרוב. אנא שלח לכל פרח פרפר שמח, כי ברכת כל פרפר שתמיד יהיה מאושר, וברכת כל עץ יקר. אל נטע קור נטוע, רפנה כל עץ חולה או נגוע. תרחיק תולעת מזיקה לארץ רחוקה, ותרחיק את האש, שמור על כל עץ שלא יתייאש. הרחק נחשים ורעשים, וברך נא ברך השורשים. אני הוא ידיד לכל פרח ועץ, לכל זמן ועת, לכל חפץ. שלח אהבה, אחווה ורעות לכל נפש. וגלה לי בחלום, מתי יגיע השלום? עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, כי מעולם ועד עולם אתה אל. בעולם אידיאלי, כתבה ריקי זקן. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם, בלי הבדל אם הוא הגיע מכאן או משם. בלי לעשות עניין אם הוא שחור או לבן, ובלי קשר אם הוא שקט או רעשן, חרוץ או עצלן. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם. בעולם אידיאלי, כולם קרובים לכולם, לוחצים יד, מחליפים מילה. עולם אידיאלי, מלא בחמלה.
בעולם אידיאלי. כולם לב בלב ויד ביד. מקבלים כל אחד, לא חשוב מאיזה מעמד. מחייכים פרחים בסובה וכולם צומחים לגובה. יודע כל אחד שהוא חבר מיוחד. בעולם אידיאלי, אח עם אח, בא לשמוח. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. להיות אנושי, כתבה ריקי זקן. להיות אנושי זה להשתמש בראש, שם תמון השכל ואת הדמיון אפשר לחרוש. למצוא שם בשדה פרה מלאה יפהפייה, היא יודעת רק מומו ושמח לה. אבל להיות אנושי זה להקשיב לצד השני, ללטף אם זוהי דרכו, להבין. למצוא דרך אל כל אחד, זה אפשרי להפנים, אנחנו שונים. להיות אנושי זה לדעת לכולנו יש גוף רגיש וכולנו עדינים, וכולנו יש חוזק וכולנו מדי פעם פחדנים. וגם הצב בשדה מבקש אל תיבעלו מן השריון הגדול הזה. בפנים הצב קטן ורזה, ובתוך השריון הוא אף פעם לא פוחד. והסוס רוצה לצעול ורק קש לאכול. ודג רוצה לצלול ולשחות, ואין לו חשק אף פעם לענות. אבל להיות אנושי זה לדבר את המילים הטובות ביותר. כאלו יש עבור כל אחד בשפע, עליו רק לדעת מי עומד מולו כרגע. זה אנושי לבקש סליחה, זה אנושי שלפעמים כואב לך. זה אנושי שמסתיים דבר, כי כל קיץ נגמר. Thank you.
ואנושי להשתמש בלב כדי לדעת לבחור, לקבל כל אחד באשר הוא, כי זהו וזהו. פרח רגיש, כתבה ריקי זקן. בגינה סואנת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרה, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סואנת. עוברים ודורכים וחולפים ואומרים ושרים ועפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סואנת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. בין צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרא בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך. בדמיון הכל שקוף, כתבה ריקי זקן. בואו נהפוך את העצב לשמחה, נתחיל בראש עם מחשבה טובה, אולי על קיץ עם גלידה, נתחיל בראש את המסיבה. נחלום על השלום, והוא יגיע בבוא היום. בואו נחלום על השלום, נחלום שאנחנו חזקים, היכולים לצלוח כל דרך. נחלום שאנו בריאים, לא פחות ולא בערך. נחלום על ניצחון המחכה בסוף הדרך, נתחיל במחשבה בעלת ערך. נהפוך את העצב לשמחה, כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. נדמיין את מה שאי אפשר, את מה שכל אחד חושב שהוא לא יכול. לא רואים את כל היופי עם ראש טמון בחול.
נדמיין את המחול עם אורות מעבבים באולם גדול. נהפוך את העצב לשמחה ונתחיל לרקוד. בואו נאמין שאפשר, נאמין שהעצב הוא דבר שנגמר. נתחיל בראש, נדמיין את המחול, לדמיין כל אחד יכול. בואו נדמיין שכבר ניצחנו בגדול. כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. ליטוף קטן, כתבה ריקי זקן. קומי אמי, נקי דמעה מעיני. קומי אמי, הדמעות צועקות מעצמן, לטפי ליטוף קטן. רק ליטוף קטן והכאב יחלוף, רק ליטוף קטן יעשה לעצב סוף. קומי אמי, את העצב אשתיקי, ליטוף קטן העניקי, את הדמעות נקי. ואהיה שוב שמח ולא נעלב, גם בלי כוונה זה כאב. תני לי לרגע להרגיש נאהב, ויותר לא אכאב. רק ליטוף קטן, הדמעות צועקות מעצמן, ליטוף קטן. ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ, סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון.
יש לי לב, כתבה ריקי זקן. יש לי עיניים להביט בבריאת העולם, ביופיו של עולם. יש לי אוזניים לשמוע מנגינה. יש לי לב להרגיש את המנגינה היטב. יש לי ראש חושב, היודע לחשב. יש לי אצבעות רכות ללטף כל פרח. יש לי פה צוחק כאשר אני שמח. יש לי אהבה, היא נמצאת בכל מקום, בעיניים, באוזניים ובין האצבעות. בבריאת העולם, ביופיו של עולם.